היי, אני כרגע מנסה להסביר שהדבר הראשון שחשוב זה שיש אינטרנט והתאריך למעלה הוא לא כפי שמופיע כאן 1970, ולכן על מנת לוודא שיש אינטרנט יש לשנות בשלט, שהרי זהו השלט שלנו, ואני משנה בצורה הבאה. הולכים כאן לצד ימין בסרגל התחתון עד ליציאה, ביציאה לוחצים אוקיי, ואז לוחצים על הגדרות. ברגע שעולות ההגדרות נכנסים עם החץ הימני לתוך המסך המרכזי ויורדים עד למערכת. במערכת לוחצים ומוודאים שהכל תקין, והולכים עוד פעם איפה שכתוב קודי למעלה, יותר ימינה עד לפרטי מערכת, לוחצים על פרטי מערכת, ויש לוודא שמגיעים למצב השלישי שהוא רשת. וכשמגיעים למצב השלישי שהוא רשת, אז במסך המרכזי צריכים לראות IP עם מספר. הכתובת חייבת להיות עם מספר. אם אין מספר בכתובת, זאת אומרת שהרשת לא מקוילת. ואז ניתן לבדוק בצורה המהירה ביותר, זה ללכת דווקא ל-TV, לוחצים על TV, ואז לוחצים לדוגמה ערוץ 10, ואם לא עולה שום דבר אז אין אינטרנט, ואם הערוץ עולה מיד, זאת אומרת שהכל תקין. אז עכשיו אני סוגר ועובר להדרכה הבאה.